אני רוצה להציע לך חברות. מה? איך ילדים מצלמים סצנות של התאהבות. את הסצנה הזאת שראיתם עכשיו צפו בה יותר ממיליון איש בתקן חינוכית בטיקטוק. נראה לי הגיע הזמן לשמוע את גרסת הבמה. אז חלק מהתפקיד שלי כבמאי בכלל ובשקשוקה בפרט בעצם לעזור לתווך לשחקנים את הסיטואציה מתוך עולמם, איך מה שהם משחקים אמור להרגיש. הסצנה הזאת של הצעת חברות שיולי מציעה לדותן, ואולי היא אפילו לא חוותה את זה עדיין, דיברנו על איך מרגיש להציע הצעה שהיא מפחידה, איך זה מרגיש להתפדח מול אנשים, איך זה מרגיש לקבל לא? לא. כל אותם הדברים שמייצרים את התחושות שהסצנה רוצה להעביר. חוץ מההסברים האלה, לפני כל משפט, אם תשימו לב, גם גור וגם נועה לוקחים שנייה או שתיים לחשוב ולדייק. השתיקה הזאת מייצרת מבוכה. כלי נוסף שיש לנו זה הגוף. צורת הישיבה של יולי. אם תשימו לב, תראו שהיא מתחילה כשהיא לא. צאה לכיוון דותן, וברגע שהיא חובה את התחייה היא מתחילה להתרחק ומתכנסת לתוך עצמה. גור ונועה התמודדו עם סצנות הצעת חברות די מפדחת בסט מלא באנשים, ולפי מספרי הצפיות והתגובות המטורפות שהיו, כנראה זה היה שווה את זה. איזה עוד סצנה בלתי נשכחת תרצו שאני אעשה לכם גרסת הבמאי? תראו פה, ואולי בפעם הבאה אני אספר על הסצנה שכתבתם.